50 שנה למלחמת ששת הימים. יומן מלחמה. מה שקרה היום לפני 5 עשורים. גלי צהל. אלו אירועי היום הראשון במלחמת ששת הימים. היום, 5 ביוני, בשעה 7:45, נתן האלוף ישעיהו שייקה גביש, אלוף פיקוד הדרום ומפקד החזית, את הפקודה סדין אדום לכל מפקדי האוגדות והכוחות העצמאיים. פקודה שנתנה את האות לתחילת המלחמה. ברגע זה נתקבלה הפקודה לפתוח את כל רשתות ההלכות. הפקודה פעל ניתנה, כל רשתות ההלכות שעד עכשיו היו בדממה מוחלטת נפתחות. זהו סימן להתחלת הקרב וזהו ציון לכך שמטוסי חיל האוויר פתחו בהתקפתם. לפקודת סדין אדום קדמה במחצית השעה פקודת ההפעלה של מבצע מוקד של חיל האוויר. ב7:15 בבוקר תקפו מטוסי חיל האוויר במהלך הפתעה מתואם ומתוזמן בקפידה בכל החזיתות את בסיסי חילות האוויר של צבאות מצרים, סוריה וירדן. לעת ערב היה כבר אפשר לדבר על הצלחה מסחררת. בתוך שעות אחדות נגרם נזק כבד מאוד לכוח האווירי של מצרים, סוריה וירדן. שדות תעופה ומסלולי המראה הושמדו ועימם 451 מטוסי קרב של צבאות האויב. בכך נוטרלה יכולת התקיפה וההגנה האווירית של האויב. מידע בדבר הישגי חיל האוויר נאסר לפרסום במהלך היום בהוראת שר הביטחון משה דיין. משעות הבוקר המוקדמות של היום מתחוללים קרבות עזים בין כוחות אוויר ושריון מצריים שנעו לעבר ישראל לבין כוחותינו שיצאו לבלום אותם. לקראת השעה 10:00 קיבל פיקוד הדרום אישור מהרמטכ"ל רב אלוף יצחק רבין לכבוש את רצועת עזה. בה בשעה פתח צבא הליגיון הירדני בעירי לכיוון ירושלים והר הצופים. פחות מ4 שעות אחרי פרוץ המלחמה, ב11:00, מסר שר הביטחון משה דיין הודעה ראשונה לאומה. יעדנו האחד הוא לשים לעל את ניסיון הצבאות הערביים לכבוש את ארצנו ולנתק ולמגר את טבעת ההסגר והתוקפנות הקמה עלינו. הם רבים מאיתנו. אולם נוכל להם. אנו עם קטן אך אמיץ, רודף שלום אך נכון להילחם על חיה וארצו. בעוד ישראל שומרת על שתיקה אודות ריסוק חילות האוויר של האויב, היו יכולים אזרחי המדינה לשמוע את קרייני רדיו קול הרעם מקהיר בעברית ששידרו מסרים מאיימים. כל יריה ישראלית תתקל ב10 יריות ערביות, לא יועילו לכם כזב שלטיכם, הגיעה שעת החשבון, אוי ואבוי למחרחרי המלחמה. לקראת הצהריים, ובזמן שחיל האוויר עוד תוקף שדות תעופה בירדן ובסוריה, נסע ראש הממשלה לוי אשכול דברים. ראש הממשלה הדגיש כי המלחמה נכפתה על ישראל. גם בלעום התותחים לא יחדל רצוננו בשלום. אין אנו שואפים אלא להרחיק מגבולותינו כל איום של חבלנות וכל סכנה של תוקפנות, להבטיח ביטחוננו ומלוא זכויותינו. אנו חוזרים ומכריזים, לא נתקוף שום מדינה כל עוד לא פתחה היא במלחמה נגדנו. אך כל התוקף אותנו יתקל במלוא יכולתנו להתגונן ולהביס כוחתיו. מסרים על נכונותה של ישראל להפסקת אש נשלחו למלך ירדן, ואולם הממלכה ההאשמית דחתה אותה. קרבות ניטשו בירושלים, ב12:30 בצהריים כבשו כוחות הליגיון את ארמון הנציב, ושעתיים מאוחר יותר אישר הרמטכ"ל רבין מהלך לכיבוש המתחם. בשעות הערב כבשה חטיבת ירושלים את ארמון הנציב, רכס הנקניק וסורבריה. לקראת חצות תתכנס הממשלה לישיבה שבה ילחצו השרים מנחם בגין ויגאל אלון לקבל החלטה על כיבוש העיר העתיקה בירושלים, ואולם ההחלטה המתקבלת תהיה בשלב זה לחתר את העיר העתיקה ולא לפרוץ אליה. רק ב2:00 תשבור ההנהגה הישראלית את שתיקתה מול הציבור, הרמטכ"ל יצחק רבין ומפקד חיל האוויר מוטי הוד יעדכנו את אזרחי ישראל על מהלכי היום הראשון למלחמה. ברצוני למסור בקצרה מה המצב בשעה זו. בחזית הדרום, בגזרת צפון סיני, כבשו כוחותינו את רפיח, שייח' זווד
ולעת ערב כבשו את אל הריש. טור אחר עלה על כביש אל הריש אבו הגלה. כוחות אחרים כבשו את חן יונס ואת דר אל בלח, ונלחמים עתה בשערי העיר עזה. בגזרה המרכזית כבשו את מוצבי אוג'ה אל חפיר וטרת ומבסיס, וחדרו אל מתחם האויב באום כתף. בגזרה הדרומית נכבשו מספר מוצבים קדמיים באזור קונטילה. במשך היום היכה חיל האוויר הישראלי מכה ניצחת את חילות האוויר של מצרים, ירדן וסוריה, בהשיגו עליונות אווירית במרחב כולו. ניצחונו של חיל האוויר הישראלי בקרבות היום הוא הישג ללא תקדים, ואבקש את מפקד חיל האוויר למסור פרטים על המערכה האווירית. היום התמודדנו עם חילות האוויר של מצרים, ירדן, סוריה ועיראק. במערכה זו השמדנו כ-400 מטוסי אויב. איבדנו במערכה זו 19 טייסים, מהם 8 הרוגים ו-11 נעדרים, אשר חלקם נמצא בשבי האויב. חיילי חיל האוויר, טרם נסתיים תפקידנו. חיל האוויר נשאר רענן ואיתן ברוחו וכוחו, ונכון להמשך הפעילות שתבטיח ניצחון לצה"ל. כך מסכם היום האלוף במילואים חיים הרצוג, במסגרת הפרשנות היומית שלו, את אירועי היום הראשון למלחמה. תם יום הקרבות הראשון של המלחמה החדשה, בה עומד שוב עם ישראל המעטים נגד הרבים אשר עמדו לחלותינו. קצת מהערפל הוסר, אולם רק קצת, כי ערפל המלחמה מפריע לאויב ומחייבו להישען על הדיווחים הכוזבים שלו. הם מגיעים לשיאים היסטוריים והיסטריים בדיווחים שלהם לעמם על ההתפתחויות בחזיתות השונות. אם כך הדבר, הם נאמנים עליי כי הדיווח הפנימי שלהם אינו יותר מהימן. הציבור היושב בשלווה בתל אביב, עושה את מלאכתו בשקט מופתי ומנהל חיי יום יום, יתעניין לדעת כי תחנות השידור הערביות משדרות בשמחה ובצהלה את דבר שריפת כל העיר תל אביב. חוסיין עשה היום את טעות חייו, לפני שהאמין להערכות הכוזבות של נאסר על כיתור ישראל ועל חולשתנו נגד כל כוחות ערב. ובכן, נחיה ונראה. 50 שנה למלחמת ששת הימים, מה שקרה היום לפני 5 עשורים. הגיש עודד בן עמי, כתבה נעמי שלב, עורכת טלי ליפקין שחק, ייעוץ מדעי הפרופסור מוטי גולני והדוקטור נורית לוינובסקי כהן.